אברסט אלפא, ועכשיו חדש, סיגמה. הברזים של חמת, שווה להציץ. אם היית רוצה לאסוף את 100 הלהיטים ממאת אלבומי הרוק הטובים ביותר בעולם, היית לוקח להקות כמו ריינבו, דיפ פרפל, סנטנה, פורינר ומיטלוף. היית לוקח אומנים כמו גרי מור, רוברט פלנט ואליס קופר ומצרף אותם לאוסף אחד. קוראים לזה רוק, אוסף של 100 להיטי רוק מקוריים מכל הזמנים בביצוע מקורי בהקלטה תוצרת חוץ. רוק, שישה תקליטורים או קלטות, יותר משש שעות של מוסיקה. לא תמצא אותו בחנויות? אז קח עת ותתחיל לרשום. 03-63-88-994. רשמת? צלצל והאוסף יגיע אליך עם שליח. רוק, הזמן עכשיו. 03-63-88-994. אברסט אלפא, ועכשיו חדש, סיגמה. הברזים של חמת, שווה להציץ. רק לפני מספר חודשים הצגנו כאן עיר חדשה בישראל, מודיעין. היום העיר מודיעין הופכת לעובדה קיימת. הבנייה והפיתוח מתקדמים במרץ, וכך גם המחירות. למעלה מ-1,300 דירות כבר נמכרו. מי שהחליט מהר, רואה כבר היום כיצד השקעתו נושאת פרי. מי שעוד לא החליט, מוזמן לבוא ולהיווכח בעצמו. כי מי שמבין, מודיעין. דמיינו לעצמכם עולם של קדמה, שיש בו מקרר, שהוא המילה האחרונה. ויש בו מדיח כלים שעובד בשקט בשקט. קיריים שהם שיא הטכנולוגיה, ותנור בעוצמה של מיקרוגל. זה העולם המושלם של וירפול. וירפול, מכשירי החשמל הנמכרים ביותר בעולם. תקליט השנה העולמית עם הילה מרין מישראל. שידורי קשת, שישי הבא, מיד אחרי גבי גזית. החשבון עלינו, שלב הפרט. מותק הבית מתפרק. מותק הגננת התנפחה. מותק זאת לא קלה, זה חתן. איזו משימה תביא את המכונית. לא דופקים חשבון, שידורי קשת, שלישי אחרי גלגל המזל. גבי גזית, שידורי קשת, שלישי אחרי לא דופקים חשבון. מחר דיים עדנה מארחת, שוניה, הלו פוסומס, ברי מנילו וברט ריינולדס. דיים עדנה בהוליווד, שידורי קשת מחר אחרי פיתויים.